Ihr Geier in die Welt von meinem Oves durch einen Schaden als von Menachem. נכנסתי לעולם חרדי ממש ממש כאנוס, אבל אני התחלתי בגיל 20, יצאתי. אינדו, מתמיה, הנה עוד גבולט. צריכי גפינן, דיפלצף עם דיפברך. נור די מנה. נור די מנה? יו. אני ידעתי את זה כי גם אני עברתי דברים, אז... גם אני. זה הפשטות. מנדו, ויד פסגבל. זיגו. מה היה באוטו? מה קרה אחרי 10 שנים? אז אני רק רוצה להשלים וזהו.